זכינו מעלינו. לא הוא בעצמו, כמובן החוכו מתגנבת, מתפלחת מאחור הקטן בקיר הבניין וישר אל המקלחת. ורוחו מרקדת והוא מרקד עם המים החמים. אם אני מתנגדת אין מה להתנגד, החצוף הזה כבר בפנים. עושה את עצמי כאילו לא שמתי לב שהוא נכנס, מקרקר סביבי מלא בעצמו ומוריד את המכנס. לא הוא בעצמו, כמובן החוכו מתפשטת, מתערטלת, חייבת מהר לחשוב על משהו אחר, כי עוד רגע אני נופלת.